יומי היא מה לעשות עם הזמן שלנו, איך בעצם לנהל אותו. במגזין לאישה התפרסמה כתבה בנושא הזה ממש, ובמרכז הכתבה עמדה טלי סגל, שהיא מנחת סדנאות של ניהול זמן. היי טלי. היי, בוקר טוב. אז את מקרא את זה, זה כמעט התירוץ הכי נפוץ, ובכוונה אני אומרת תירוץ, אין לי זמן, אני רוצה לעשות זה, אבל אין לי זמן, וכנראה לא יהיה יותר מ-24 שעות ביממה, וגם לא עוד ימים בשבוע. ומה שנשאר זה לנו לנהל את הזמן נכון. איך עושים את זה? זאת החלטה, לבחור נכון. החלטה לבחור לנהל את עצמנו. זה לא דבר שקורה באופן אינטואיטיבי תמיד. אנחנו מנהלים מערכות, אנחנו מנהלים אנשים, אנחנו מנהלים משפחה, אנחנו מנהלים עסק, תחום מקצועי. את עצמנו אנחנו נוטים לנהל פחות. הבנתי, זה לא לנהל את הזמן, זה לנהל את עצמי במרחב הזמן. את עצמנו בתוכו. אוקיי. ולנהל את עצמנו זו החלטה שהיא מתחילה בזה של, אני קוראת לזה פי עין עין, פגישה עם עצמי. פי עין עין קצרה בבוקר לראות מה אנחנו עושים היום, ופי עין עין ביום שישי לסדר את השבוע הבא, ולבחור את הבחירות של מה חשוב לנו, ומתי זה יקרה, ואיך זה יקרה, ולהתכונן ולהיכנס לשבוע הבא ברוגע. אני אומרת, לבחור נכון, להספיק הרבה יותר וברוגע. זה המטרה. כן, אפרופו בחירה, אני עשיתי איזושהי בחירה שכל פעם שאני אומרת אין לי זמן, אני מחליפה את זה, זה לא מספיק חשוב לי. בלי ביקורת. אבל בוודאות אני יודעת שכשמשהו מאוד מאוד חשוב, אני יכולה להגיד שאין לי זמן, ואני אקבל עכשיו טלפון מבית ספר, שחלילה קרה משהו לבת שלי, לא נעים לי להגיד, יש מצב שאני אעזוב את השידור, ואלך. אז ברגע שמשהו באמת, באמת, באמת חשוב לנו, איכשהו אנחנו נמצא עבורו את הדקה. ועצם השינוי הזה, זה לא מספיק חשוב לי? זה פתאום אתה יודעת, עשה לי סדר. מה את חושבת, קרן? אני מסכימה לגמרי, ואני גם חושבת שזה באמת החלטה אסטרטגית שלך, איפה לפגוש את הדברים האלה. ויש עוד נקודה בתחום קבלת ההחלטות. יש אנשים שמקבלים החלטה בבוקר, היום אני אעשה את זה ואת זה ואת זה ואת זה. בסוף היום שום דבר לא נעשה מתוך התהליכים האלה. סדרי עדיפויות, פרופורציות. ולכן זה גם קשור מאוד בסיסטם, באיך שאני בוחר לנהל את עצמי. למשל, לא להחזיק שום דבר בראש. לרשום כל דבר. הסיפור של לרשום כל דבר מאפשר לנו פניות, מאפשר לנו לראות אנשים, מאפשר לנו לקבל את ההחלטות האלה, מאפשר לנו לא להיות במתח הזה של הזכירה כל הזמן של מה לעשות. אנחנו מתנהלים בצורה של פופקורן, הראש שלנו מקפיץ לנו, אני צריכה לעשות את זה, אני צריכה לעשות את זה, אני צריכה לדבר עם זה, אני צריכה לשלוח להוא. ובעצם מה שרישום מאפשר לנו זה לאסוף את עצמנו, זה נקרא אפקט זייגרניק. Okay. להוריד מהראש אל הדף, מאפשר לנו יותר רוגע, יותר קבלת החלטות ויותר פניות כי באמת לזכות כל הדברים האלה זה סוג של אנרגיה שאנחנו מבזבזים במקום שבאנרגיה הזאת נהיה ממוקדים בדבר אחד, הורדתי את זה אל הדף. עכשיו עד כמה, אתה יודעת, יש איזושהי נטייה נורא להחביל אנשים או לאנשים באופן כללי שהם יכולים לעשות גם וגם, למקבל. עד כמה זה באמת דווקא גוזל מאיתנו זמן, בניגוד לעשות את הדבר ולהיות שם עד הסוף ולסיים איתו הרבה יותר מהר? ניסוי מדהים שאני עושה בסדנאות שלי, זה ניסוי שעושה את אותה משימה בצורה של מולטיטאסקינג, עם עוד משימות ובצורה טורית של אותן משימות. הנתון המדהים זה שזה לוקח פי שתיים. פי שתיים מה? יותר זמן המולטי. לעשות. לקפוץ ממשימה למשימה, אם עכשיו אני יושבת, כותבת מסמך מסוים, ובוואטסאפ רגע, ואיזה מייל שקפץ, ומישהו הכניס את הראש למשרד, ולא משנה איזה הסחות דעת יש, כשאנחנו בודקים, אם הייתי עוברת, כותבת את המסמך ברצף, עוברת על המיילים ברצף, עושה כמה טלפונים שיש לי ברצף, לקח לי שעתיים. אם אני אעשה את זה בזגזוג ביניהם, זה יכול לקחת 4 שעות. אתה נתת דוגמה מתוך עולמות העבודה, אבל אנחנו מדברים על הזמן של הילדים, הרבה פעמים אתה אומר, אין לי זמן. אם את ה10 דקות, אבל נהיה באמת איתם, ללא הסחות דעת, עשיתי את זה השבוע, אתמול, ממש שמתי את הטלפון בצד, אני אומרת לך, זה הייתה החצי שעה הכי כיפת שלי במהלך היום. רק עם הבת שלי וחברה, והם הצחיקו אותי, והראו לי כל מיני דברים, ואני יודעת שהחוויה הזאת נצרבה אצל שתינו באותה מידה, אבל לפעמים כשאני מנסה לעשות את הדברים במקביל, זה מתפספס. זה לא פשוט, זה לא תהיה, אנחנו צריכים ממש לעבור, זו התמכרות, טלפון זו התמכרות. איך למשל אני מאמנת את המוח להיות ממוקדת במה שאני עושה? נתחיל בלהרחיק את הטלפון, אם כבר עליו דיברנו. להרחיק אותו פיזית. מסתבר שטלפון שמונח לידינו, גם אם אנחנו לא נוגעים בו, זה נקרא brain drain. הורדה של תשומת הלב שלנו על דברים שהטלפון מזכיר לנו שאנחנו צריכים לעשות. ובעצם החוויה היא כאילו אנחנו בטלפון, על אף שהוא הברזל. מונח כאן לידינו. אז להרחיק אותו אפילו בכיס, בתיק, מאחורי הלפטופ, שלא יהיה לנו בטווח העין. העלית עוד משהו. לפעמים אתה סתם נניח קורא וואטסאפ, אבל במקביל קופצים מיליון דברים, אולי להפסיק קצת חלק מההתראות. להוריד את הנוטיפיקיישן, לבטל את כל הקופצים למיניהם, זה לא משנה אם זה בטלפון, במחשב, לסגור מסכים, לא לשבת בעבודה מול אימייל פתוח, מול התוכנת Outlook או Gmail שאנחנו יושבים אליה, שזה יהיה סגור. אנחנו מדברים על חיסכון של מחצית מהיום.
מחצית מהיום, זה מדהים, היום בנושא מאוד נחקר, וזה זה, זה לא עניין של מה בכך, מחצית מהיום זה המון זמן. ונגיד שלא נצליח באופן מוחלט, כי אנחנו בני אדם ואנחנו כן. מוסכים okay. באופן טבעי, אז לא חסכנו מחצית, חסכנו יפה. שעתיים ביום, גם זה... אנחנו דיברנו הרבה בתוכנית בשבחי המדיטציה, גם המדיטציה עושה אימון ממש למוח להיות ממוקדים בכאן ועכשיו. תודה רבה. תודה. ועכשיו אני רוצה להציג את ליאת רוקח,